לפני שאנחנו רואים את הטבלה על הלימוד בישראל, נראה פה באמת מה שראינו בעיתונות על ישראל, שלטון הפחד. מכת הלימוד הרים השבוע את ראשה המכוער. נדמה שמשהו השתנה פה בשנים האחרונות. פתאום אנחנו צריכים לחשוב פעמיים, לפני שאנחנו מהירים לזר ברחוב, היום מספיק שמישהו יחשוב שהסתכלנו עליו בדרך שלא נראית לו, כדי שנמצא עצמנו במיון בית החולים. המשטרה מודעת, הציבור נחשף למקרים, אבל התופעה רק מחריפה. שלטון האלימות, כפי שראינו כמה מקרים של רציחות במועדונים. יכול להיות מה שמעניין זו הטבלה שמוספיעה, רמז ברור מה המקור לתופעת הנוראות האלה. כן, היום חייל בגולני נרצח במועדון ברננה. כן, חייל בן 18. רק מפחיד ששומע את המשפחות, גריידי דבוש, אם זה הרוצחים הנרצחים, זה פשוט לא יאמן. משפחות שהשמות מראים שההורים, הסבים, אפילו הבנים, אם זה בתימן, אם זה מרוקו. כן, תופעה קשה מאוד. אם כן, חיפשנו ספר דברים שכנגד האלף שלנו, את ה... פגישה הטובה ביותר של אלימות, אתם רואים פה אלימות בישראל, אלימות בישראל, ולא יאומן, כבר התורה אומרת לנו מה מקור לאלימות, לרציחות האלה במועדנים. כן, נעשתה התויבות, התויבה הזאת בישראל, התויבות זה מה שיש, פורנוגרפיה, מה שרואים, אלכוהול, עריות כמובן, תרומת העריות שהיא הקשה ביותר, שמביאה לרציחות, כפי שכתוב בספרים הקדושים. יכול להיות מעניין, כן, זה מה שלומדים מהגויים, ומעניין שדווקא הזאת, השנה הזאת, משום מה, הדברים הולכים ומתגברים, מתשע"ד. ומה שחשוב ביותר הוא לדעת שתופעות כאלה, כפי שהגמרא אומרת, הן תופעות שמאפיינות את ביאת המשיח, הידרדרות נוראה, אפשר לראות את ספר סנהדרין, מסכת סנהדרין, פרק חלק, שהגמרא 8, הידרדרות נוראה ביחס בין הורים בנים, ואפשר לראות הרבה מהתופעות שקורות לפני המשיח, שזה מרמז באמת שיהודי לא שומר תורה מצוות, אלא הנשמה שלו, במקום שתעסוק בתורה מצוות, בלימוד, דברים חיוביים, ממילא באים התופעת השליליות, כידוע. כן, פה בעזרה, שמור תשמור את מצוות השם. אז תזכיר משיח, השם לוקח מן פעמיים, אולי משיח בן יוסף, משיח בן דוד. כל דברים מעניינים וחשובים על רקע המצב הנורא, היום רציחות, כפי שאמרנו, בחורים צעירים, חיילים, אפילו החייל מגולני היום, שנרצח. בגלל שיחה, בגלל עניינים של בנות, כפי שאומרים. כן, מצב מפחיד שמראה שללא שמירת תורה מצוות, ללא קדושה, כמובן הסכנה גדולה והולכת מיום ליום ומחמירה.